אבא שלו יפה, נכון? אפילו שהוא לא דתי פה. הוא הכי חשוב, בגלל זה התמונה שלו הכי גדולה. כן, אולי. הוא גם כתב את כל המילים לשירים. שאת מחזור, אמרתם. מה אתה אומר? זה נראה לכם? זה שהיינו להקה במגזר החילוני, זה יכול לעזור מבחינת ביקוש. נראה לך שיש לנו בכלל קהל עדיין? איך שאני רואה את זה, חבר מבקש מאיתנו עזרה. קרא לזה רוק יהודי. יבוא קהל. נותנים לך מחמאה, תגיד תודה. מה התהפכת פתאום? חיר ממהר, מה אתה? אם זה נופל, זה נשבר. אם זה נגמר, זה נגמר. סוגרים פה ואצלנו רק מתחיל. אתה מצחיק, אבא. רץ בתוך הכבוד שלך בחול. אל תסתכלי למטה. בהצלחה.